אז זהו, אז הנושא שלנו, איך להתמודד עם ה, באמת עם, ה, עם המחלות ועם ה, עם המוות. שלכאורה זה מקום ש, כמו שאנחנו אומרים, כאילו זה מקום שאין לנו תשובה, אין לנו מה לעשות עם זה הפוך, אנחנו מרגישים חסרי אונים. כן? במקום שיש חוסר אונים, איך מגלים תובנות חדשות. תובנות חדשות. טוב ללכת לבית אבל בית משתה. יש בכלל, בחזל, יש מה שנקרא פסיקה זו דחתה. כן? זו שאלה מאוד מאוד גדולה. כתוב שם, מפנימה אבל שבעת ימים, כנגד שבע ימי משתה. אז בכלל, אפשר ללמוד את הדיני שבעה, שאנחנו נפחדים מהמת, לשבע ברכות של החתן והכלה. איך זה יכול להיות? לכאורה זה, כשנקרא, זה הפוך. כן? לא, לא, יש המון המון הגבלות, המון הגבלות, צריך שיהיה פנים חדשות, גם לנחם אבלים וגם בשבעה. מקום שלומדים להיפרד, להיפרד. כלומר, הסד דבר שהוא נעלם. היה אדם, הוא כבר איננו, אני לומד לצייר אותו. אני בעצם מעמיק את המפגש איתו כשאני לומד, כן? לכל צדיק עושים אילולה, כן? מה זה אילולה? יום שמח, איך זה יכול להיות יום שמח? יום הכי עצוב בשנה. אלו של רבי שמעון בר יוחאי, אין לנו תורת רבי שמעון. לא, לא, יש תורתו, יש ציורו, הוא ירד אלינו. כולנו התלמידים שלו. אנחנו מאוד מאוד שמחים שביום הזה יש גילוי של תורת וכו' וכו'. זאת אומרת שהמקום הזה של הנעלם מזמין אותנו לאמונה יותר עמוקה. לשאת את הנעלם יותר. אותו דבר כשאתה נפחד מזוג שהתחתן. אתה בעצם לומד לאפשר לזוג הזה להיות יחידה אחת. סוף סוף אתה מגלה שפתאום הבת שלך, הבן שלך, הם כבר פחות, והם עכשיו יחידה אחת, ולמרות שיש קשר כמובן של הורים וילדים, אבל עכשיו נוצר יחידה חדשה, אתה צריך להתחגל. כן, יש תמיד, אצל למשל האדם שיושב שבעה, סוג של הכחשה, זאת שאתה לא, כן, ולא, לא מאמין, לא יכול להיות שהוא נפטר, וכל מי שבא לבקר, אתה מבין עד כמה זה נכון שהוא נפטר, כי הוא בוכה, אתה בוכה, יש כל מפגש יוצר את ה, את ה, את המציאות הזאת מחדש, מעמיק את הכאב, כן, אבל מעמיק את הכאב וגם מעמיק את העוררות של עולמנו הציורי. מפגש עם המחלה והמוות באופן כללי הם מעוררים אותנו למקומות יותר פנימיים. מי שמסתובב, כן, במקומות האלה שהשכינה נמצאת על מרשותיו של החולה, כן, מה שנקרא, שאתה רואה ששמה עולם שלם של משמעויות. כן? מי שעובד בבתי חולים ופוגש את המציאות הזאת, יש עוד איזה מנהג של חסידים שמביאים גופה מחוץ לארץ, קוברים אותו בארץ ישראל, עושים מסביב הקבר שבע עיגולים. כן? כמו שהקלה עושה מסביב החתן אצל האשכנזים, ולא כי היא רוצה לסובב לו את הראש ולהראות לו שכל החיים זהו לא, אלא כי יש מה שנקרא בניין של שבע מקיפים, זה נקרא שבע אורות מקיפים, אל תשאלו אותי, אני לא בדיוק מבין מה אמרתי עכשיו, אבל זה בניין של מקום מאוד מאוד עמוק בזוגיות, בדיוק שבע עיגולים האלה, זה גם מנהג אלג'יר, שעושים, ותראו את זה בקבורה, לפעמים שעושים את העיגולים האלה, לסיר את השבע האורות המקיפים. יש המון הגבלות בקיצור בין שתי הבחינות האלה, ובכלל פה יש דבר כזה שנקרא, אמרנו, מפגש מחדש. יש מפגש מחדש עם חיים מחודשים. כתוב במועד קטן בירושלמי, שלפני שאדם מתאבל, לפני שאדם נפטר, הקדוש ברוך הוא יושב עליו שיבה. כן, הקדוש ברוך הוא יודע כבר שהוא הולך למות, ואדם יודע. כן, יש המון עדויות שאדם חש, כן, שזה הולך לקרוא לו, פתאום קורא לבנים שלו, לברך אותם, ירושה, אדם יודע, כתוב במסכת מועד קטן ירושלמי, בשר ודם שאינו יודע מה עתיד להיות, אינו מתאבל עד שימות המת, אבל הקדוש ברוך הוא שהוא יודע מה עתיד להיות, השימר על עולמו תחילה, ויש בהם מימר, כן, אלא שבעה ימי אבלו מתו שלך הצדיק. דחו את המבול שבע ימים, כי הקדוש ברוך הוא ידע ש הולך למות, והוא יתאבל עליו. אז לא היה יכול להיות מבול בזמן שהקדוש ברוך הוא מתאבל על מתושלח, שחי הרבה מאוד שנים. ויש איזה, כלומר, יש איזה מפגש פנימי עם החיים. כן? הרבה פעמים מדברים על התעצמות כוחות החיים בזמן הזה. לרב קוק יש איזה פסקה,
תראו במקום מספר 7, תראו איזה דבר זה. המוות הוא חיזיון שו. תומתו היא שקרו. מה שבני אדם קוראים מוות, הוא רק תגבור את החיים ותעצומתם. ומתוך השקיעה התאומית, בקטנות, אשר יצר לב האדם השקיע אותו בה, הרי הוא מצייר את תגבורת החיים הזאת בצורה מדהיבה וחשוכה שהוא קורא מוות. כלומר, מה עשו הנוצרים? לקחו את הנושא של המוות והפכו את זה לדת. כן? כשאתה פוגש את המוות, זה סיבה להבין שלפחד ותפחד מהחיים האלה ותהיה דתי. כן? עם ישראל לא חושב כך. חושב שאפילו המוות זה שקר. מה זאת אומרת שקר? שזה לא לראות באמת נכון מה שקורה שם. אומר רב קוק, יש התעצמות כוחות החיים במקומות האלה. אתה טועה כשאתה רואה רק את התומה של הדבר, אתה רואה את השקר של הדבר. בעצם יש מעבר, כמו שאתה לא מתאבל על זה שהעובר שיצא במי אמו, עכשיו הוא כבר לא איפה שהוא היה, עכשיו הוא בעולם הזה, הוא היית צריך לפקוד, כן? הוא נפחד מעולם לעולם. אותו דבר, באמת זה מעבר מעולם לעולם. יש מעבר לזה מקום אחר. אז בראייה הקטנה שלנו, אנחנו עצובים, אנחנו בוכים, אנחנו מאוד היינו רוצים שזה לא יקרה, וזה טבעי, וזה בסדר שאנחנו, יש חמשת התגובות של של האבל, כן? יש כעס, יש הכחשה, ויש אפתיה, ויש כל מה שיכול לקרות לאדם שמאבד אדם קרוב. אומר לנו, הרב קוק, יש פה בחינה, צריך לדעת, הסתכלות אחרת של מה שנקרא מוות. כן? מקום שאיפה התעצמות כוחות החיים. דיברנו על זה בשיעור הקודם, כשדיברנו על גילוי של שפה חדשה, שהמוות בא מגן עדן, מאכילת עץ הדעת טוב ורע. וזה נקרא עולם הספקות שלנו. מה זה ספק? ספק זה עץ הדמותה, עץ המוות. שאתה לא חי את החיים, אתה מתנתק מהזרימה הפשוטה של החיים, מהמפגש הפשוט עם החיים. אז יש מה שנקרא ספק שממית, כן, את האדם. הוא נשוי, והוא חושב, אולי לא הייתי צריך להתרתן איתה. הוא הולך ברחוב, אומר, אולי לא הייתי צריך לצאת מהבית. גיהנום מלא אדמות, הדבר הזה, ספק. אבל כנגד הספק, אמרנו, יש מה שנקרא ספקות דעתיק. וסיסדוס, ספקות דעתיק. ביידיש, כדי להכניס קצת יידישקאי, כי לא. מה זה ספקות דעתיק? בחינה מאוד מאוד מיוחדת. איך מול מצב מסוים במציאות, כאב מסוים במציאות, איזה תובנה אני מפיק ממנה. כן? זה הפנים של הפנים של כל תורת הפנימיות, של ברגע ששבירת הכלי, ברגע שהכלי נשבר, איך אני מתקן אותו? איזה תובנה אני שולף, כן? כדי לתקן אותו? זה כל ספר יוב. באים כל החברים, כל אחד מביא איזה מסלול, עד שבסוף נפתח ליוב איזה מסלול אחר, שזה מסלול שהקדוש ברוך הוא פותח לו, ואז הוא מבין. ברגע שהוא מבין, הוא מתחפה, כן? והכל מקבל בכפליים. זאת אומרת שהיכולת הזאת להבין מה אני עושה עכשיו, מה חוכמת המפגש עם הכאב, חוכמת איך אני מפיק מהכאב תובנה חדשה, נכונה, זה נקרא ספקות דעתי. וזה כוח של תחייה. זה הפוך מהספק. כמו הספק ממית, זה מחיה. כן? במקומות מאוד מאוד פנימיים, שאדם יודע, ומי יכול לדעת? תמיד האדם עצמו. כן? זה דבר שאי אפשר שמישהו מבחוץ ידע. אז אומר הרב קוק, אפשר שיהיה שמה התחדשות, כן? התחדשות. זה נורא מעניין שבכלל, אצל יעקב אבינו, לקחו את עצמות שלו ואת אותו, וקברו אותו בארץ. ליוסף רק לקחו את העצמות, ולמשה רבנו נקבר בחוץ לארץ, בגיא, במול, כן? מול פאור. כלומר, במקום שהוא חיצוני. יעקב אבינו, יש בחינה של, כמו, קוראים לזה ביית הארץ, כן? הוא קשר כזה בין איש לאישה. יש איזה מפגש עמוק, שאתה מכניס את הגוף בתוך האדמה, ויש איזה בחינה כזאת של התחדשות של חיים, כן? במקומות האלה. תראו מה שהרב לוריה כותב, חזרת יעקב לארץ ישראל אחר פטירתו, הוא כמו נישואין, שבעודו במצרים לא היה עם מטרוניתה, לא אפשר להיות עם השכינה, כשחזר לארץ נעשה בחינה של זכר,
לגבי ארץ ישראל. כאילו יש חיבור כמו איש ואישה, כן? שהאדם הקבור הוא, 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 הוא המשפיע, וארץ ישראל הכוח המקבל. החיבור הזה, אנחנו רוצים לעשות את זה בחיים. וזה נקרא כוח המדמה. החיבור לאדמה, חיבור לארץ החיים, חיבור לארץ, לארץ ישראל, זה בפני עצמו עוררות של כוח המדמה, כוח הציורי, זה בעצם איזושהי אסטרטגיה שיש לנו להמית במוות, לדחות את המוות, לעשות שפחות מוות בעולם. אותו חיבור שהוא חיבור חי, חווייתי, כן? קראנו את המדרש פעם הקודמת של, של, של רבי חייא. ברשותכם, לפני השאלה, אני אגמור עם הפסקה הבאה של הרב קוק. אומר הרב קוק בספר אורות, כן, בספר אורות, מה זה נקרא שאדם נקלט בארץ? שיש פה כמו הפעם עיבור, כן, תוך אימה אדמה, כן, איזה מקום שאדם הוא מרגיש שהוא שייך, יש לו את החיבור הזה. איך הוא יודע? אומר הרב קוק בספר אורות, בתחילת ספר אורות בעמוד י' א', כל מה שקשר יותר לסבול את אוויר, סליחה, כל מה שקשה יותר לסבול את אוויר חוץ לארץ, כן, כל מה שפה בכיתה אומר, אני לחוץ לארץ לא שם רגליים, לא קשור למקומות האלה. כל מה שמרגישים יותר את רוח התומה של אדמה טמאה, זהו סימן לקליטה יותר פנימי של קדושת ארץ ישראל. אני רוצה לדעת מה זה להיות מחובר לארץ הזאת, ככל שאתה מרגיש יותר סלידה מעצם הרעיון שאתה צריך להעביר איזו הרצאה בחוץ לארץ. עצם הרעיון הזה. לנו אין את הבעיה הרצאה, אבל יכול להיות שיש פתאום אחד שיש לו קרוב משפחה, או יש לו זה וזה וכולי. אז יש שאלה הלכתי כבר בכלל, מה מותר, מה אסור, אבל מבחינה עכשיו רק רעיוני, כן? מה זה שאדם מרגיש? אין. יש פה את כל הנופים של כל העולם, יש פה את החיים, יש פה את ה... פה אני דק במים. אתה רוצה להוציא אותו מהמים? אני לא יכול. לא יכול לצאת ל... הבחינה הזאת של חיבור עמוק, זה סוג של חיבור אינטימי, חיבור כמו איש ואישה ממש, כן, ביית המקדש, ביית הארץ, יש פה איזה חיבור עמוק. הדבר הזה נקרא עוררות של כוח הציורי. ככל שאדם חי בדמיונות, יש לו פחות את החיבור הזה, הארצי הזה, את השייכות הזאת. ככל שאדם חי יותר בתובנות, בשכל, בפילוסופיות, או בהתחקשויות, או ברצונות, הוא עדיין מאוד מאוד רחוק מ... כי כל השיחה הזאת הייתה איך לעבור משמאל לימין, איך לעבור ממקום שהוא מקום עדיין שרוצה לדעת את הכל, רוצה להבין כן, לדעת שהכל בשליטתו, הכל אפשר שיהיה ידוע. פתאום אתה פוגש שאתה לא נודע. אז אומר הרס"ג רבי סעדיה גאון, תכלית הידיעה שלא נדע. כן, להגיע למקומות האלה איפה שרק איזה ניגון, רק איזה שתיקה, רק איזה תפילה, איזה התבודדות, יכול קצת, קצת להרגיש, כן, איזה יצירה, למלא את החלל הזה של האי ידיעה. כן? וזה מה שיעקב רצה, לגלות את הקץ, לגלות את המקום הזה שאחריה, אחריה השכל של האדם, אחריה התובנות הרגילות, ולא ניתן לו, כי זה לא הגיע הזמן. כן? אבל בדור הזה, בדור שלנו, שאנחנו באמת בקצה של 6,000 שנה, אנחנו הגענו לאיזה מקום מאוד מאוד, מאוד סי, כן, של, של, של ההיסטוריה. אנחנו מסוגלים, יש לנו מסוגלות בדור הזה, אומר הרב לוריה לפחות, הרב משה רפאל לוריה, יש מסוגלות בדור הזה לעסוק בתחייה. כן, לעסוק בלראות את השכינה בכל. כן? לראות את התחייה של השכינה בכל. זה לא כמו המודלים שמתואר גם בגמרא, וגם מאוד חסידות חב"ד וחסידויות לקחו, שיש את הנפש ורוח ונשמה, ואדם הוא קרוע בין החלקים שלו, בין הנפש שלו שרוצה ככה, והנשמה שלו רוצה ככה, וזה יש מאבקים וזה. אנחנו לא בדור הזה. אנחנו בדור שהבובות התיישרו זה עם זה. אנחנו מסוגלים בדור הזה לגלות בתוך המציאות שלנו מה שהם רוצים ממני במציאות הזאת. מה שקורה עם הבת הבכורה שלי, מה זה בא להגיד לי? מה שקורה לי עכשיו בעבודה שקיבלתי מכתב פיטורים? כל הטראומות של החיים, לגלות תובנות חדשות, תובנות כן, זה נקרא אור חדש, על ציון תאיר הדבר הזה, זה דבר מאוד גדול, אור של תחייה, כן, אורות מה? זה אורות של, יש הבנה חדשה שתצא מהמפגש עם הלא נודע. לא לפחד מהלא נודע.
כן? הרבה אנשים, למשל במצב עכשיו שקורה המצב הביטחוני ומחלוקות שיש באומה עם נוער הגבעות וכל מה שקורה לפעמים, כן? מרגישים שכאילו יש משהו שאנחנו לא מבינים, מה קורה פה? מה קורה? כן? וזה מעורר איזושהי חרדה. לא לדאוג. מכל הבלבול הזה, כן? בדיוק שמעתי איזה, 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 אולי קיבלתם את הסרטון הזה של זה כומר בארצות הברית, לא מיסיונר ולא כלום, שום דבר. אחד שאומר, אנחנו איתכם ישראל, ואנחנו זה, ולא לא לתת לכם כסף לחבק אתכם כדי לקחת ממכם את זה שאתם ישראל, אנחנו צריכים אתכם. לא יודע אם נשארה את הסרטון הזה, זה סרטון מאוד מאוד מפליא, שאתה רואה שיש באומות העולם היום, וזה יבוא, כן, זה כתוב, אז יגדיל להשם לעשות עם אלה, יגידו אומות העולם על ישראל, אז אנחנו נתעורר, אז יגדיל השם לעשות עמנו, היינו שמחים. כן, אז הישוע תבוא במקום לא צפוי, מקום שאנחנו לא נבין מאיפה זה בא, אז לא לדאוג, עם כל המון סבלנות גם, מה שקורה תמיד, בכלל, מצב של סבל, מצב של הסבל והכאב בא, בזה שאני לא יודע, אני לא מבין. כן, יש לי איזה כאב, הלכתי לכל הרופאים, אף אחד לא אמר לי, לא הסביר לי מה יש לי. כן, זה מאוד מאוד מדאיג ומאוד מה זה, לנסות ככה לא לדאוג, לא לפחד. לדעת שכל דבר באמת הוא, יש לו איזה היגיון פנימי, יש לו איזו תורה חדשה מהי תצא, יש תורה שתצא מזה, אם אנחנו רק נשכיל לברך לעצמנו, האדם רק אדם עם עצמו, להבין מה המציאות הזאת היא הלא ברורה בלגילי. וזה נקרא לעבור מספק לספקות דעתיק. כן, מי ספק שהוא ממית של אולי למה לי חיים וכולי, אולי משמעות לסבל וכל הספקות האלה, שזה באמת לוקח מאדם את כל הגז, כן, למקום של הספקות דעתיק, שזה מקום של תחייה, מקום שפה שאני הפוך, אני לומד לשלוף את ההבנה הנכונה מול מציאות לא ידוע, וזה נקרא להעמיק את החיבור לארץ ישראל, כן, עוררות של כוח המדמה, שאני חי יותר את החיים בעקבות זה. אתה רואה אדם שעבר משהו בחיים שלו, הוא כבר לא הילד שהוא היה לפני המשבר. תמיד אדם במשבר אומר, אני רוצה לעזור למה שהייתי. אבל הוא כבר אדם אחר. הוא אדם שפיתח כוחות חדשים, תורך חייל אחרי 3 שנים של צבא. הוא היה ילד קטן, הוא נהיה אדם גדול מאוד. יש לו תובנות חדשות על החיים. הוא גבר, הוא גיבור. למה הוא גיבור? כי הוא אכל קש, כי הוא עבר דברים מאוד לא פשוטים. כי הוא עבר דברים גם שהוא לא ידע מה לעשות עם זה, לא הכיר את הגבולות של הסבל ושל הקושי. ושמה הוא גילה, הוא פתח שערים שמה בתוך המקומות האלה הבלתי נודעים. כן? זאת אומרת, לא לפחד מהבלתי נודע, וזה כל המגמה הרוחנית שלנו. זה לא כמו אצל הנוצרים, המוות זה מקום לפולחן דתי, וזה ממש לא, זה הפוך מזה. שאנחנו עם של חיים, של תחייה. כל הסיפור, ההיסטוריה של ישראל, סיפור של תחייה. והתחייה הזאת היא באה מתוך זה שיש לנו תורה, והתורה הזאת היא מסוגלת להאיר את המחשכים, אומר הרב קוק, שכל הנפילות, כן, מאפשר לנו להאיר את לדלות מתוך המחשכים את חוב הפנינים. המקום החשור ביותר, אבל שמה פנינים, שמה תובנות חדשות שעוד לא הכרנו, אז טוב ללכת לבית אבל, בית משתה, טוב ללכת למקומות, לבקר חולים, ללכת לבקר את החולה, ושמה ללמוד תורה. אתה בא לחזק, אתה יוצא מחוזק, כן. לא צריך להבין לגמרי את החיבור בין הכוח המדמה לארץ ישראל. מה זה כוח מדמה? אנחנו לא מבינים מה זה, כי זה לא חונכנו לזה. כוח מדמה, כדי להבין, זה הפוך מדמיונות. בסדר? קודם כל. דמיונות זה מפזר אותי, זה מנתק אותי מהמציאות, זה בא מבחוץ, מדמה זה בא מבפנים, זה מחבר אותי לזולתי, לעצמי, זה בעצם שורש של אהבה עצמית. כי אני איתך יכול להיות דומה בדומה אם אני אוהב את עצמי. אני יכול להקשיב לך, לאהוב אותך, להתחבר אליך. היכולת הזאת של לעשות דומה בדומה, זה בא מכוח המדמה. כן? דומה. זה אומר שאני חי אותך. זה לא שאני אוהב אותך רגשית, איזה אדם יפה, איזה אדם חכם, איזה אדם זה. זה מקום מאוד מאוד עצמי, אתה רואה חבר בצבא, כן, למשל, אתה בתוך איזה פלוגה, אתה רואה איזה, הוא חבר שלך, מה זאת אומרת הוא חבר שלך? הוא חבר שלי, מה? הוא חלק ממני, הייתי אפילו מוכן למות כדי שיחיה בן אדם הזה. רגע, אתה לא מכיר אותו בקושי. כן, מה זה? כן, כשאתה מכניס חתן או קלה בתוך הבית שלך, פתאום יש אדם זר, שלפני 3 חודשים היית פוגש אותו ברחוב, לא היית אומר לו שלום, לא מכיר אותו בכלל. פתאום הוא כמו הבן שלך, כמו הבת שלך. מה זה הדבר הזה? כן? מה זה הדבר הזה שפתאום אתה עובר דירה, עובר ליד מישהו, אתה כל החיים שלך, עכשיו תחיה עם מוישה. מוישה הוא כמו אח שלך עכשיו.
כן? זאת אומרת, מציאויות כאלה שאתה חש שהשני הוא אתה, אתה השני. אתה תעשה הכל כדי רק שיהיה לו טוב. נולד לשכן בת, נולד לך בת. מה זאת אומרת? כן, כאילו זה, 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 זה חיים שנופל בגן שעשועים, יש ילד שנופל מהמגלצ'ה, כל אמא תרגיש שזה הילד שלה. ולמרות שזה בכלל לא הילד שלה, אבל מה זאת אומרת? זה הילד שלי. והיא תרוץ ומהר ורופא ומדע. היא תרגיש כאילו, זה כוח המדמה. זה אכפתיות, זה חיבור עצמי, זה הפוך מאינטלקט, זה הפוך מפילוסוף, כן? זה כאילו לחיות את המציאות בצורה. אתה יכול לשמיע איזה ניגון כזה, זה אפילו איזה צליל, ולחיות בחינות כאלה, שאתה חי את הצליל, אתה נמצא, למשל התפילה זה עוררות, זה פיתוח כוח המדמה התפילה, כן? מה זה העבודה שבלב? כן, זה לא בלב, במובן הרגשי בלבד, הרגש זה רק מסלול התחלתי. בסוף, לצייר את האותיות, להיפגש עם האותיות, לחיות את האותיות, לחיות את דבר השם שמופיע את הצינו. לכן צריך להוציא את התפילה מהפה גם. כי אתה עכשיו הולך לדבר דיבורים שהם לא הדיבורים שלך, הם דיבורים של אנשי כנסת הגדולה, שכולם הם רוח הקודש ונבואה, ואתה מתחבר לתוכן נבואי. אז זה כוח ציורי. כן, אתה מתמלא ציורים. ככל שיש מקום יותר ציורי, יש חיבור יותר לאדמה. יש חיבור יותר לכאן. יש לך יותר הווה. אתה חי יותר את החיים. זה בדיוק הפוך מהמוות. הפוך מהמחלה. כל מחלה זה החלמה. זה סוג של שפה כזאת שבא ללמד את האדם איך לעורר כוחות של חיבור למציאות. אדם כואב, יש ספר כזה שנקרא אומנות, וזה נסיים, אומנות העונג, כן, גוי שכתב, מישל אונפרה קוראים לו, פילוסוף צרפתי גוי, והוא מסביר שהוא היה פילוסוף וזה, ופתאום היה לו התקף לב. אז פתאום באו הרופאים, וחדר אחיה, ושוק חשמלי, ופתאום הוא גילה שיש לו גוף. ואז הוא כותב ספר שלם על מה זה, להתעורר אל הגוף שלך, להתעורר שזה שלך, יש לך בשר, ולדעת להקשיב לו. לדעת, עכשיו אני עייף ללך לישון, לא בגלל שעה, ואני רוצה להרוויח עוד שעות, זה... אני עייף הולך לישון, ואני קם, ו... כאילו, אדם הוא, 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 הוא יכול, כן, זה מה שנקרא רבי יהודה הנשיא, ומה שקראנו על רבי יהודה הנשיא, ויעקב אבינו, ואיליהו הנביא, שאדם קידש את חייו, מה זה קידש את חייו? כל הדברים, יש דברים מעשיים, שמת שם, הכנסת שם, החדרת שם, אור השם יתברך. זה כוח המדמה, שאתה מצייר, הציור הוא הרבה יותר עמוק מהדבר, אתה אוהב את אשתך, למה? כי ככה וככה וככה, ורשימה של קריטריונים. לא, אתה אוהב אותה כי ככה. זה נקרא אהבת חינם, כן? שאין מניעה, אין פנייה, אין אינטרס נמוך. אתה מחובר אל הדבר עצמו. שנזכה, כולנו, להיות אנשים חיים וקיימים, לקוחות של תחייה, וככה להשפיע על חברינו ושכנינו וכל מי שמסובב אותנו בעזרת השם.